היי, אני אור. אני מומחית לטרנדים שצומחים היום וישנו את העתיד של עולם הצרכנות מחר ובעוד 3 ו5 שנים מהיום. ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. כמנהג היוטיוב, בבקשה תעשו לייק וסאבסקרייב ותעזרו לאלגוריתם לקדם אותי ולהביא את התכנים שלי לעוד מקומות. בואו נתחיל היום עם הסקירה של חדר המקלחת של העתיד. חדרי המקלחת עוברים מהפכה שקטה. שימו לב למה שקורה בכמה מהבתים בישראל, ראשי מקלחת חכמים מתואמים אישית, אסלות חכמות, תאורה שאפשר לכוונן אותה מכל מקום בחדר המקלחת, חדרי מקלחת גדולים יותר, שיפוצים מתקדמים בתוך חדרי מקלחת, זה קורה כבר בישראל כמו שאמרתי, אבל זה קורה גם בכל העולם, כי חדר המקלחת הופך להיות מאחד החדרים המרכזיים בבית, וממקום פונקציונלי הוא הופך להיות למין רגע של טיפול אישי ומרכז וולנס בתוך הבית, שבו אפשר להתנתק מהעולם כולו וגם משאר הבית. כחלק מהגל הכולל של לתעדף רווחה אישית ולהשקיע בה הרבה יותר זמן וכסף, גם חדר המקלחת נכנס לתוך המהפכה הזאת. אמרתי כבר היום אנחנו רואים ביקוש בשוק הזה, ודוח של מקנזי מראה שעד סוף שנת 2025 בכל בית יהיה כ-50 מכשירים שמחוברים ביחד לתוך מערכת בית חכם, וגם חדר המקלחת נכנס לתוך מערכת הבית החכם הזה. אני צופה שבעתיד הלא רחוק, מערכות זיהוי ביומטריות יותקנו בחדרי המקלחת שלנו. ברגע שאנחנו נכנסים למקלחת, המערכת מזהה אותנו, מכוונת את טמפרטורת המים, מפעילה את המוזיקה שאנחנו אוהבים, מעמעמת את התאורה לפי העדפות האישיות שלנו, ואולי אפילו מסתכרנת עם היומן האישי שלנו. רואה למשל שלנו יום מאוד עמוס, וכבר מכוונת את הזרם במקלחת להיות חם יותר, מרגיע יותר, שמה תאורה יותר נעימה ומוזיקה מרגיעה. חדרי המקלחת של העתיד כבר כאן ומייצגים את המהפכה השקטה של איך אנחנו רוצים שבכלל הבית שלנו ייראה, ומשנים את התפיסה לגבי עיצוב הבית ועיצוב חללים שונים בבית. כבר היום אני רואה בשוק מראות חכמות שהולכות להיות מושקות בשנת 2025, שבהם תוכלו לצפות בסדרות שאתם הכי אוהבים, או בסדרה שכבר צפיתם בסלון ואתם רוצים להמשיך לצפות במקלחת בזמן שאתם מתארגנים, ועוד כל מיני פונקציות שקשורות במה שאנחנו רגילים לקבל בטלפון שלנו, אלא במראה חכמה בחדר המקלחת שלנו. בהיבט הקיימות, המערכת החכמה במקלחת שלנו תוכל גם לעזור לנו לחמם את המים לזמן שבה אנחנו אמורים להיכנס למקלחת, ולא להפעיל את הדוד שעות ארוכות, או למשל לכוון את האור לפי שעות היום, כדי לבצע חיסכון באנרגיה. חדרי המקלחת של העתיד זה לא רק מקום פונקציונלי להתנקות, אלא זה ספא קטן בתוך הבית שלנו שמאפשר לנו טיפולים הוליסטיים בעצמנו, בזמן שאנחנו בבית בסוף יום העבודה. כתבו לי בתגובות אם גם אתם כבר הכנסתם לבית את אחד מהמערכות האלו, אם זה אסלה חכמה או טוש מקלחת מתקדם, ואם אתם הייתם מוכנים להשקיע במערכת זיהוי ביומטרית שתזהה אתכם ברגע שאתם צועדים לתוך המקלחת שלכם.